בתיה, בתיה, חכי שנייה אחת. את לא מבינה מה זה בשבילי? זה לא כוכב אירופה ולא בטיח, זה אני. מגשים את החלום האמיתי שלי. חשבתי שכבר הגשמת את החלום האמיתי שלך. אני, הילדים, הבית שלנו. בתיה, את החיים שלי. זה לא ישתנה אף פעם. אבל זה חלום שכבר חשבתי שאיבדתי לתמיד. שזה לא יכול לקרות, פיזית, שזה לא יכול לקרות. אבל אז, בזכותך, בזכות הגאונות הזאת שלך, קרה הדבר הכי בלתי אפשרי בעולם הזה, וזה התאפשר. זה התאפשר, את מבינה? אני קיבלתי הזדמנות. את ההזדמנות שחשבתי שכבר אני לא אקבל. בהתחלה לא קלטתי אם או כמה אני רוצה את זה, אבל אז הבנתי שזה פשוט משהו ששמתי בצד. שאני כבר 25 שנה שם בצד. והמשהו הזה היה כל כך רדום שכבר חשבתי שהוא מת. והוא לא מת. הוא חי. אתה יודע, אתה שומע את עצמך? אתה לא גל גדות. אתה לא בן 17. אתה בן אדם בן 44. ואת ההזדמנות היחידה שהייתה לך, אתה הרגע זרקת לפח. אז פה התואה, בתיה, פה התואה. זה ממש לא נכון. אני לפעמים כבר מרגיש הרבה יותר גל מדודו. זה כאילו שאני יותר קרוב אל עצמי, כשאני ככה. את מבינה? אני מבינה שאתה השתגעת, דודו. זה מה שאני מבינה. אני מבינה שבמקום לקחת אחריות על עצמך ועל המשפחה שלנו ולחשוב לרגע על הילדים שלנו, כל מה שמעניין אותך זה החלומות הפג תוקף שלך. בשביל לך זה כל העולם.